החיים שלנו. אנחנו כבני אדם חווים חוויות דרך חמשת מערכת החושים שלנו. שמיעה, ראייה, דיבור, טעם, ריח, מישוש. האל זה הלנגוויץ', זה השפה. כאשר אני חווה חוויה, נניח שעכשיו מישהו נפל, או שאני אראה, או שאני אשמע, אם אני אהיה עם הגב מאחור, אך אני אחווה את החוויה שמשהו יתרחש. או שאני אבעל, או שיהיה לי תושייה, ואני אלך לעזור, אוקיי? אני אספר מה קרה, אני אספר, אני אתן את השפה לאירוע. והפי זה programming, שזה אומר בעצם התכנות. כאשר חוויתי חוויה דרך חמשת מערכת החושים, וכאשר תרגמתי אותה לשפה, נוצר לי מצג פנימי, נכון? אמרנו, או שאני נבהלת, או שיש לי תושייה. ולאחר מכן יש את התכנות, בעצם נוצר דפוס התנהגות. או שאני אברח, או שאני אעזור, יקרה משהו, איזה דפוס. בכל פעם שאני אחווה שוב חוויה זהה דרך מערכת החושים, הדפוס יוצא מהאוטומט. מכירים את המנכ״ל והסמנכ״ל? מישהו עובד פה במקום שיש מנכ״ל וסמנכ״ל? בעלי, בעלי המנכ״ל שלי. מי עובד הכי קשה? סמנכ״ל. למה? הוא עושה את הכל באופן אוטומט. נניח שעכשיו במשרד יבואו ויגידו לכל הצוות, אתם יותר לא עובדים בניירת, מי מחר מחשבים, מה יקרה? נכון? עכשיו מה, אני לא יודע, אני לא, אני לחץ. עכשיו, יש כאלה שילמדו תוך יום, יש כאלה שילמדו תוך יומיים, יש כאלה תוך חודש, בסוף מה יקרה? כולם ידעו. איך הם ידעו? באוטומט. מי בא ואמר ממחר מחשבים? המנכ״ל, נכון? אבל נתן הוראה. ברגע שהוא נותן את ההוראה מה צריך לקרות, מה שהוא אומר צריך לקרות. זה המוח שלנו, המודע והלא מודע. הלא מודע שלנו הוא הסמנכ״ל שהוא עושה את הכל באופן אוטומט. חווינו חוויות במהלך חיינו, ואנחנו פועלים באופן אוטומט לאותו דפוס התנהגות. הרבה פעמים הדפוס הזה לא משרת אותנו. אז ה-NLP בא ומשנה את דפוסי ההתנהגות למצג שהמודע שהבן אדם רוצה מחדש. אנחנו משנים מצג פנימי. ואנחנו כבני אדם סוחבים המון עם השנים ועם החיים, אבל הכל ניתן לשינוי. אני באופן אישי אדם שעבר המון בחיים, עברתי תאונת דרכים, למשל נפצעתי באורך אנוש, בשיא משקלי שקלתי 130 קילוגרם, הייתי בן אדם דחוי, מעולם לא מצאתי זוגיות, שיניתי דפוסים, שיניתי דברים, ואני היום מגשימה את עצמי, אני מממשת את עצמי בעולם הזה, אני נשואה ויש לי ילדה, ואני עובדת, ואני שלום. ואני מגשימה את כל מה שאני רוצה, גם את הנראות שלי ואת מי שאני רוצה להביא לעולם הזה ולשדר. אז זה בגדול מה זה NLP. אני לוקחת אנשים ומעצימה אותם. אני יוצרת את מי שהם רוצים להיות בעולם הזה. עכשיו, היום לדודו יש יום הולדת. ואתם מכירים את זה שביום הולדת יש נר ועוגה, ואומרים לבן אדם, בוא תבקש משלה. אז בגלל שדודו הוא אדם מאוד... שאוהב את הבריאות, ואוהב את בני אדם, ואוהב את החברה. אז הם הזמינו אותי, על מנת שאני אגשים עם כל אחד פה את החלום שלו. מה זה אומר? ב-NLP יש טכניקה שנקראת Outcome. זה אומר תוצאה, תוצאה רצויה. עכשיו, למה תוצאה ולא מטרה? מישהו יודע למה תוצאה ולא מטרה? המוח שלנו לא יודע להבדיל בין זיכרון לבין דמיון, אוקיי? אפרופו חרדות, מה זה חרדה, מישהו יודע? חרדה זה שאני נמצא במחשבה העתידית והגוף שלי חווה כאילו אני כאן, כאילו אני באירוע, ולכן נוצר חרדה. חרדה ניתנת לשליטה, אבל זה כבר הרצאה בנושא אחר. ולכן המוח לא יודע להבדיל בין דמיון לזיכרון, ובעצם
אנחנו מתקינים עכשיו דמיון שהגוף כשהוא מגיע אליו הוא יחווה את זה כאילו הוא היה שם, הוא מכיר את זה, הוא יודע, וזה נקרא תהיל בליסטי. כל אחד פשוט לא משנה מרגע ההתקנה איך הוא יגיע למטרה, כי תהיל בליסטי מגיע למטרה, אבל התוצאה כבר מתקיימת, אוקיי? אז מה שאני רוצה זה שכל אחד ככה יחשוב על החיים שלו. מה הוא רוצה? יש אחד שירצה זוגיות, יש אחד שירצה עבודה טובה, תפקיד טוב, יש אחד שירצה לממש את עצמו, יש אחד שירצה להיות בריא. אבל להיות בריא, מה זה אומר להיות בריא? אז בואו נחווה את זה. בשבילי בריאות זה לצאת בבוקר, לעשות הליכה, לאכול בריא. אוקיי, מה זה בריאות? אז אנחנו נחווה את זה. המון המון שנים, אני בן אדם מאמין, אוקיי? יש כאלה שלא, יש כאלה שכן, אני בן אדם מאמין. במשך שנים, 130 קילו, הגעתי לכותל וכתבתי, אלוהים תעשה שאני ארזה. כל פעם מחדש. אלוהים ראה בי חצופה, והוא לא עשה שאני ארזה. ולמה? אלוהים אומר, אני נתתי לך שפע. קחי אותו, קחי לידייך. אני אעשה שאתי רזה, את יכולה רק לחכות. ואז הבנתי שבשביל שאני אהיה ירזה, אני בעצם צריכה לעשות עשייה. אוקיי, תמיד ניסיתי. אני רוצה שתנסה לקום מהכיסא. לא, מה שאתה עשית, אתה קמת. עכשיו, אני רוצה שתנסה לקום מהכיסא. אל תנסה, תתאבד. תנסה לקום מהכיסא. חברים, לנסות זה לא פועל. מי שמנסה לא יצליח. מי שרוצה להצליח צריך לעשות. צריך להגיד אני אצליח. אני אעשה. אין להשתדל ואין לנסות. אוקיי, אז יש לכם איזה תחום שהייתם ככה רוצים להגיע לתוצאה? תגידי, אבל למה את לא מנסה היום? אני רציתי 50 קילו, ואם זה לא מספיק לך, זה גם קצת יותר. אתה בעונש עכשיו. אז אני רוצה להגיד לך, רגע, אני רוצה להגיד לך, שמאוד טוב לי. והמשקל כרגע הוא מצוין בשבילי. כרגע, בואו. אני קמה בבוקר, אני מסתכלת במראה, אני שייפת מפייה, אתה לא יכול להגיד אחרת. יש לי מה לדבוש, יש לי בעל שמחכה לי בכל יום, יש לי אהבה ואני מממשת את עצמי. אז בשבילי 130 קילו היה צריך לעשות שינוי, אבל היום אני גם מתחיל לדעת ואני מרגישה נפלא. כל הכבוד. וזה בסדר, אנחנו בעולם שכל אחד חושב אחרת. ולכל התנהגות יש כוונה חיובית בעולם שלו, וממפת הערכים שלו, אדם צריך לראות אחרת, וזה בסדר, זה שלו, זה לא שלי. אני מאושרת, אני לא אקח את זה איתי. אני לא אקח את זה לשום מקום, אני אודה לך על זה שהיית כנה לרגשות שלך והבאת אותם, ואני מקבלת באהבה. אתה בעונש. ואנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך. אז יש לכם איזו תוצאה רצויה שאתם ככה רוצים לקודד אותה? אני רק אספר לכם שלפני שנה הזמינו אותי למתנס עם נשים בנות 65 עד 70. עשיתי את הטכניקה הזאת. לא חלמתי מה כל אחד חושב. שנה אחרי אני מקבלת טלפון מאחת מהן ואומרת לי, אני בת 70 ואני שחקנית. הבחורה משחקת בתיאטרון. היא רצתה להיות שחקנית. מה שאומר שלחלומות שלנו אין גיל. אנחנו פה בעולם הזה, העולם שלנו זה לא הריבוע הקטן שאתם מכירים, מהבית לסופר, לעבודה, לנכדים, לילד. על העולם הוא גדול, אנחנו בעולם של שפע. תחלמו. וולט דיסני אומר, תחלמו ותגשימו, תפנטזו. אז אתם רוצים לקודד את תוצאה? איפה דודו? אז דודו, זה במיוחד גם מוקדש לך. יום הולדת זה יום הולדת שמבקשים משלום ומבקשים משלם.
אז בוא תקשיב את התוצאה שלך, ואני מזמינה את כולכם לעצום עיניים, לקחת לך את הרגע שלכם. 17. חמלם. אבל 17, מ-28 ל-17. לא, זה בסדר, זה נעים. אני אעלה. בואו ניקח נשימה, תעצמו עיניים. ותשתפו, תשחררו כל מה שיש לכם בעיניים. תרפו. אני מזמינה אתכם באמת לזכות את הגוף לשחרר, לקחת נשימה. ואני מזמינה אתכם לראות את התוצאה שאתם רוצים, מה אתם רוצים להשיג. ועכשיו, אחרי שכבר השגתם את התוצאה ואתם שם, תראו בבקשה מה אתם רואים, איפה אתם נמצאים. מה אתם אומרים מעצמכם? איך שפת הגוף שלכם נראית שם? יופי, בדיוק כך. איך אתם מרגישים? מה אתם חושבים שם? מה אתם מרגישים? יופי, תרגישו. מצוין, בדיוק כך. מי נמצא איתכם שם? מה אתם שומעים שאתם עוברים? איך אתם נשמעים שם? תסתכלו על זכת הגוף שלכם. מצוין. ותהנו מהרגע הזה. ותראו איזה יכולות ומשאבים יש לכם שם. ותראו מה יהווה עבורכם הוכחה שאתם יודעים שהשגתם את מה שרציתם. ותנשמו את הרגע הזה. תגדילו אותו, תעצינו אותו, תמלאו אותו בצמנים. יופי. מצוין. ותנשמו אותו את כל הדברים מהראש, ותתנו לו לזרום את כל התחושות האלה, את כפות הרגליים. מצוין. וכל אחד בזמנו לאט לאט. יכול לחזור לכאן ועכשיו. ואתם תוכלו לגלות, אולי כבר היום, ואולי מחר, ואולי בשנה הקרובה. אתם פשוט באופן טבעי ואוטומטי תגשימו את התוצאה שלכם. בהצלחה. תודה רבה. אני רוצה לחזק את אורית. מניסיון אישי. אני מאז ומעולם פרי קונטרול. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. אפילו עכשיו, אני מתנצל, לא עצמתי עיניים. אני במקום של העשייה מאז שפרצתי דרך לעולם התרומה לקהילה. ב-2003, הקמתי את עמותה כמוך, עמותה למען אוכלוסיות מצוקה. מצוקה. ולא השתמשתי במילה נזקקים, כי נזקקים ממילא הם בתוך המצוקה. דהיינו זו הייתה עמותה למען כל אזרחי מדינת ישראל. אבל תהיתי, במה תהיתי? תהיתי שעשיתי אותה עמותה. לא תהיתי בהיבט שרציתי להיות מפוקח על ידי רשם עמותות. לא היה כסף בעמותה, אף אחד בו לא בא לפקח. אבל אנשים לא רוצים עמותה. עמותה זה קונוטציה של כספים שהולכים למנכ"ל ולבד מנהל או לאנשי שלומם, ולפעמים
סתם בזבוז של כספים כמו שיש היום בעבודה למלחמה בסרטן, שכל הכסף שנתרם, 75% ממנו הולך לעבודה ורק 25% הולך למחקר. אפילו שקט לא הולך למשהו קולס. עמותת כמוך הקמתי אותה בפטנט נורא פשוט, מי יש מחשבים מאז ומעולם. לקחתי את כל הקלוקל ואת כל הרע באינטרנט, עשיתי רשימה. לקחתי את כל הקלוקל והרע בעמותות, עשיתי רשימה, והפכתי את הרשימה. וקיבלתי בעצם מודל של 100% ללא פרצות. המינוס היחידי, שוב, עמותה. תוך 12 שנה הצטרפו לעמותה 2,800 איש בלבד. הייתי מאוד נבוך, מאוד מתוסכל. הרגשתי שמשאת נפשי לעשות למען אזרחי מדינת ישראל לא בוצע, אבל אז שאלתי את החברים שלי, למה לא הצטרפתם לעמותה? אתה אמרת שב-2018 אתה תעזור את העמותה. ותלך לעשות מהלך לשלום עולמי. אז זו לי, כולם חשבו שאני עושה. אבל מה לעשות שאני תמיד צודק? אני פרויקטור, אני משימתי, אני ראש בולגרי, חוצב בטון. אי אפשר לעמוד בפני הרצון שלי. ולכן אני איש עשייה. ב-2015 סגרתי את העמותה, הקמתי את תנועת כמוך. תנועה חברתית, לא פוליטית. ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה. שוב המצוקה נמצאת, ושוב ללא כסף. וראה זה פרק. איך שהקמתי את התמונה עם הירושה של...